אם בהפוקות פריפריה חותכים מהשוליים דודו בבאר שבע תכינו את האוזניים מעניינים לזה היכה ונזקן שהמחשב הנגד המבחנים כן תתכוננו לבוחן בית הישר מבית היוצא של האופרטה אנשים אומרים עלינו שאנחנו נטע שמו מהרים עלינו שאנחנו בטח לא נצלוש לחליף, לא נכבוש לחיים חי לא נציב את המיינסטרים אז אם אתם קולטים את זה תחילו חליטוס תעלו לרשת, תספרו לחבר'ה תגידו שאנחנו מגיעים די מאוד אנחנו האופרטס מבין הכיסאות תשים מתחת למקם אנחנו האופרטס קלטנו שהשם שלנו לא כל כך מובן אומרים זה